שלום לכולם, כאן גלעד אלפר, אני מתחיל בפודקאסט שבועי שישודר כל, אני מקווה, כל יום שלישי בשעה תשע בערב, ומכאן שמו שלוש בריבוע, שזה הדבר הכי יצירתי שהצלחתי לחשוב עליו. הפודקאסט הוא, כמו שאפשר לנחש, על קפיטליזם, ליברליזם קלאסי, כלכלה, אני אעשה ראיונות ברגע שאני יכול, ועם אנשים מעניינים אני מקווה. אני אנסה לנתח את אורי השבוע שחלף ואני בעצם אדבר על כל מה שאני רוצה לדבר עליו כלומר כולל סרטים, סדרות טלוויזיה, בעצם כל מה שיעלה על דעתי אבל אני חושב שהשבוע הדבר הנכון נדבר עליו ואני אנסה לעשות את זה יחסית בקצרה זה כמובן הסיפור הגדול שמעורר שערורייה גדולה בימינו וזה הסיפור של בחור צמחוני שהוא בעלים של בית דפוס ובאו אליו זו קבוצה של אנשים שעשו מסיבת ברביקיו וביקשו שהוא ידפיס להם פליירים של תמונות עם בשר ושקוראים לאנשים לבוא לאכול בשר, יש להם קצבייה, הם רוצים למכור בשר, זה מרכז החיים שלהם והם רצו שאותו בעל אה, בית דפוס שהוא צמחוני כאמור ידפיס להם את הפליירים האלה עם התמונות וכולי ואותו בעל דפוס בעיניו בשר זה רצח ולכן הוא פשוט לא הסכים להדפיס להם את הפליירים האלה אין לו שום דבר נגדם אישית, הוא היה מאוד מנומס אבל הוא אמר, אתם צריכים להבין, מבחינה מוסרית אני פשוט לא יכול לעשות את הדבר הזה בשר זה רצח, יש אין סוף בתי דפוס סביבי שישמחו לעשות לכם את העבודה הזו, אני פשוט לא מוכן ואותם אנשים תבעו אותו ולכן בעל בית הדפוס ביקש את עזרתם אזר... של הפוליטיקאים והפוליטיקאים החליטו שבאמת זה לא מוסרי, זה לא סביר לבקש מבעל עסק פרטי להשתמש בעסק שלו, לעשות דברים שמנוגדים לתפיסת העולם שלו ושהוא רואה אותם כלא מוסריים וזה כמובן גורם למהומה גדולה בימים אלה מכיוון שזה פותח את הפתח לאפליה וכמובן שהסיפור שסיפרתי הוא כמובן טיפה לא נכון מה שקרה באמת זה שאם אני מבין נכון בעל בית דפוס דתי קיבל עבודה שקשורה להדפסת הזמנות לחתנה של גייז ומאחר שזה נוגד את התפיסה הדתית שלו הוא סירב והם תובעים אותו או תבעו אותו לא יודע בדיוק לפני כמה שנים זה היה ואז באו אלה שהולכים להרכיב את הקואליציה עוצמה יהודית אני חושב שזה בעיקר סמוטריץ' ובן גביר שקידמו את זה ואמרו בואו נשנה את החוק כדי שבני אדם או בעלי עסק פרטי יוכלו לסרב לבצע עבודה שנוגדת את האמונות הדתיות שלהם למה? כי זה בית עסק פרטי זה לא, זה לא עסק ציבורי, זה בבעלותו של אותו אדם, אלה מכונות הדפוס שלו, הוא השקיע בהם, הוא הבעלים שלהם העסק הזה זה הגשמת החלומות שלו לפתוח עסק פרטי שעושה עבודות דפוס וזה לא הגיוני לחייב אותו לעשות דברים שנוגדים את האמונה שלו ויש בזה היגיון ויש בזה היגיון שמי שיש לו עסק פרטי שזה קניינו הפרטי לא צריכים לחייב אותו לעשות דברים שנוגדים את האמונה הדתית שלו עד כאן זה הגיוני אני חושב המקום שבו הם, הפוליטיקאים מהימין עוצמה יהודית שמקדמים את הסיפור הזה אני חושב המקום שהם טועים בו זה א' שהם מדברים על אך ורק למיטב הבנתי על מניעים דתיים כלומר אפשר לסרב עבודה רק ממניעים דתיים ככה לפחות אני מבין אולי לא הבנתי נכון אולי החוק בסופו של דבר יהיה בצורה שונה אבל ככה זה נראה כרגע וזה כמובן לא בסדר כי מה עם אותו צמחוני שמבקשים ממנו להדפיס פליירים שקוראים לאכילת, לאכילת בשר זו לא האמונה הדתית אבל עדיין זה נוגד את התפיסה שלו. יש הרבה סיבות, כמו צמחונים שלא רוצים לפרסם בשר, או מישהו שאוהב בשר שלא רוצה לפרסם פליירים שטוענים שבשר הוא רצח, וזה לא תפיסה דתית, זה השקפת עולם. ועדיין אני חושב שזו צריכה להיות סיפה מספיק טובה, למה בן אדם לא צריכים להכריח אותו להשתמש בקניינו הפרטי לעשות דברים שכל כך נוגדים את האמונה שלו. זו הנקודה הראשונה אני חושב שבן גביר וסמוטריץ' טועים בה בהנחה שבאמת הם עוד פעם אך ורק מנסים להתרכז במינים דתיים וזה לא נכון באופן כללי מי ש... עוד פעם אני קצת חוזר על עצמי אם מבקשים ממך לעשות משהו שנוגד את התפיסות שלך מכל סיבה שהיא אז אל תעשה את זה הנקודה השנייה אבל אני חושב שעיצבנה אותי בכל הסיפור הזה זה השימוש בתירוץ הקניין הפרטי ויש כאן נדמה לי איתם, חבר כנסת בן גביר או אותו שר אומר טוב מאוד שיש חוק שמאפשר את החירות אני מצטט מכתבה ברוטר מדובר בבעל בית דפוס בבאר שבע שביקשו ממנו להדפיס מודעות למצעד הגאווה אוקיי okay, זה הסיפור והוא אמר שהוא לא רוצה ויקבל קנס איפה זכויות האדם על הקניין שלו וכמובן שזה נכון לגמרי זה בדיוק הזווית שלי מה שנראה מוזר בעיניי שפתאום זכות הקניין כל כך מעניינת אנשים שנדמה לי שאני לא בטוח כמה זכות הקניין באמת מעניינת אותם למשל הנה עוד דוגמה לזכות קניין אני פותח חנות ירקות זה הקניין שלי אני רוצה לשרת את הלקוחות שלי כמו שצריך אבל התוצרת שאני יכול למכור להם היא תוצרת נחותה למשל הבננות רקובות וירוקות ואז אני מחליט כבעל חנות הירקות לקחת את כספי האישי, קנייני, ולקנות מגדל בננות בקוסטה ריקה, בננות שישלח לארץ, אין לזה שום בעיה בריאותית, שום בעיה של מזיקים, שום בעיה כזו, עושים את זה בכל העולם, אני רוצה לקנות את הבננות האלה מאותו בחור מקוסטה ריקה, הוא מוכן למכור לי את הבננות האלה, אנחנו עושים טרנזקציה וולונטרית, אף אחד לא מכריח אף אחד אחר אני אייבא את הבננות ואמכור אותן ללקוחות, אני אפילו אגלה להם שהבננות האלה הן מקוסטה ריקה, הלקוחות שיהיו מעניינים יפתחו את הענק ויקנו ממנו את הבננות. הכל קניין פרטי, הכל וולונטרי, אף אחד לא הכריח אף אחד, הכל בסדר. אז אם באמת קניין פרטי הוא הפך להיות לכל כך קדוש בעיני כל כך הרבה אנשים לפתע פתאום, למה זה אסור? מכיוון שלמיטב הבנתי עוצמה יהודית והייתי אומר כל הפוליטיקאים גם הדתיים וגם החרדים בקואליציה הזו מתנגדים לפתיחת השוק בישראל, השוק החקלאי, ליבוא. אז למה קניין פרטי הוא כל כך קדוש וזו סיבה כל כך טובה לתת לאנשים, לסרב לאנשים, שאנשים שיש להם עסק יוכלו לסרב לספק את ה... שירות הזה כי זה קניינם הפרטי אבל אם קנייני הפרטי זה חנות ירקות אז פתאום אסור לי להשתמש בקנייני הפרטי ולקנות בננות מחול ולמכור אותן לאנשים בארץ בעסקאות וולונטריות מה שאני רוצה להגיד שיכול להיות שיש כאן צביעות אני לא בטוח במאה אחוז כי אולי אני לא מבין את העמדה כמו שצריך של הציונות הדתית עוצמה יהודית, או מה שלא יהיה אולי אני אולי אני שופט אותם לחומרה, אבל למיטב הבנתי הם מתנגדים לפתיחת השוק החקלאי לתחרות חופשית, כלומר הם מתנגדים לזה שאנשים יוכלו להשתמש בצורה חופשית שלא פוגעת בשום בן בנד... אדם, שלא, שלא כרוכה בגניבה, לא פוגעת בגופו של אף אדם אחר, לא פוגעת בזכויותיו הטבעיות של שום אדם אחר, אבל עדיין בעיני הציונות הדתית זה אסור אז אם באמת רוצים להפוך את הקניין הפרטי לעיקרון לעק... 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 הבסיס שהוא העיקרון המוסרי המרכזי או העיקרון הכלכלי המרכזי בניהול המשק הכלכלי במדינת ישראל אז נהדר, אני כמובן הולך לתמוך בזה, אבל אם כבר אז כבר, כלומר אי אפשר לחגוג את עקרון השע, הקניין הפרטי כשזה איכשהו מתאים לתפיסת עולם או לאג'נדה באותו רגע אבל לדחות את העיקרון הזה ברגע שזה מתנגש עם אינטרסים אחרים וזה רק אינטרסים כן אין שום סיבה מוסרית וכלכלית אמיתית להנציח את הסגירה של השוק החקלאי בישראל ליבוא מכל סיבה שהיא כלכלית ומוסרית ואיך שלא רוצים להסתכל על זה זה צריך לקרות אז חבל שאת עקרון הקניין הפרטי לא מיישמים בצורה רחבה בכל מקום זה הנושא הראשון שרציתי לדבר עליו בפרק הראשון של הפודקאסט הנקודה, הנושא השני והאחרון שרציתי לגעת בו עוד פעם בפרק הראשון של הפודקאסט אני חושב שהוא קשור מאוד למה שדיברנו עליו עד עכשיו וזה העניין של קניין פרטי והחדשה זה יצא כבר לפני כמה ימים חקלאים נפגעי פרוטקשן בגולן מקימים משמר לאומי בשיתוף תנועת הביטחוניסטים כן, הקניין הפרטי של אותם חקלאים נפגע, יש פרוטקשן בגולן, סחיטת דמי חסות, נדמה לי קוראים לזה בעברית, המדינה כנראה לא מתפקדת, אז אין ברירה, מקימים סוג של מיליציה או סוג של משמר לאומי, לא יודע בדיוק איך לקרוא לזה בצורה הכי עדינה, פרטי, בצורה פרטית, כי המדינה לא עושה את שלה וזה לדעתי עוד פעם מאוד מתקשר למה שדיברתי עליו עד עכשיו, מכיוון שנראה שמדינת ישראל היא מאוד נלהבת להתעסק באין סוף דברים שהיא לא צריכה להתעסק בהם. מדינת ישראל מחליטה אם בעל בית דפוס צמחוני יהיה חייב או לא חייב להדפיס פליירים לברביקיו. מדינת ישראל מחליטה אם אנחנו יכולים לייבא בננות או לא יכולים לייבא בננות. מדינת ישראל מחליטה על מכסות של חמאה וחלב ובשר ולול ומדינת ישראל מחליטה אם אפשר יהיה להעביר במכונית חמש קילוגרם דבש עם רשות או בלי רשות ואני לא ממציא דברים אלה תקנות אמיתיות מדינת ישראל מחליטה בדיוק איך נבנה דירות בארץ איך, איזה ידיות נשים בדלק מדינת ישראל מתעסקת במיליון דברים זה אחד ה... ואחד הסימפטומים זה שהרגולציה בארץ כל כך כבדה כן במדינת ישראל יש רגולציה בין הכבדות ביותר בעולם המערבי, או העולם המפותח ליתר דיוק, כי מדינת ישראל מאוד נלהבת לטפל באותם מיליון דברים שהיא באמת לא אמורה להתעסק איתם. ואני יכול להוסיף לזה גם חינוך. מדינת ישראל באמת ביבי והפוליטיקאים שסביבו והפקידים במשרד החינוך מאוד מאוד נלהבים לשלוט בצורה מאוד הדוקה בדיוק על התוכן שמלמדים בבתי הספר בלי לשאול את ההורים, ומאחר שהמערכת החינוך היא מונופול, ההורים שרואים את הילדים שלהם לומדים חומר שאולי בעיני חלק מההורים הוא תועבה, לא יכולים לעשות עם זה שום דבר כי זה מונופול. אז את כל הדברים האלה מדינת ישראל עושה בכיף, בשיא ההתלהבות, עוקפת את זה בקפידה, באמת אי אפשר לייבא בננות, הכל נהדר. אבל את הדבר הגדול האמיתי, אולי כמעט היחיד שמדינת אמורה, ישראל אמורה לעשות שזה להגן על זכויות הקניין שלנו, והמקרה הזה להגן על זכויות קניין של חקלאים ברמת הגולן, את זה היא לא עושה. וזה מעניין כי זו הסיבה האמיתית שהמדינה קיימת. מדינה, לא רק מדינת ישראל, כל מדינה קיימת בראש ובראשונה, זה להגן על ביטחונם הפיזי ועל ביטחון קניינם של האזרחים. לכן המדינה מפעילה צבא, משטרה ובתי משפט כדי להגן עלינו, על כל מדינה, מפלישות חיצוניות, מה שנקרא ביטחון לאומי, להגן על, להגן על האזרחים מאלימות, מאונס, מרצח, ממכות, מגניבה, מהונאה, מפרוטקשן, ממה שאתם רוצים, על ידי שימוש במשטרה ובבתי המשפט. זו המטרה העיקרית של כל מדינה כן? אם מדינה לא עושה את זה אז אין שום טעם במדינה, אז למה לנו מדינה? עדיף באמת שנחיה באנרכיה בלי שפוליטיקאים אומרים לנו איך לחיות אם ממילא המדינה לא מגינה עלינו מאלימות ומפרוטקשן. אז אני מכוון טיפה מגזים, כן המדינה כן פה, כן מגינה עלינו, יש צבא וכולי, אבל המקרה הזה, המקרה הזה של חקלאים שמוציא, זה גם בדרום כ... כידוע, אבל מסתבר שגם ברמת הגולן המצב הוא כזה, המצב הוא כל כך קשה, המשטרה או הצבא או מג"ב, ואני לא יודע מי אמור לעשות את זה, לא מגן על זכויות הקניין של החקלאים שאין להם ברירה אלא להקים משמר פרטי. מה שכמובן מעלה את השאלה למה הם משלמים מיסים. אם המדינה לא נותנת את הדבר העיקרי שבשבילו היא קיימת, שזה ביטחון, אז למה לשלם מיסים? טוב, אז אין להם ברירה, אם הם לא ישלמו מיסים ישליכו אותם לכלא אבל מבחינה עקרונית מדינה שלא מספקת את הדבר העקרוני העיקרי והחשוב ביותר שהיא אמורה לספק שזה ביטחון א', זה בעיה מאוד חמורה וב', לא צריך להתפלא שבמדינה כזו יש התפרקות של ערכים או התפרקות של הרגשה של שותפות גורל או הרגשה שהמדינה לא ממלאת את תפקידה מה שגורם אגב לזלזול בחוקי המדינה באופן כללי כי אם המדינה מתעסקת באם מותר לי להעביר דבש במכונית שלי או אסור לי להעביר דבש במכונית שלי אבל לא מגינה עליי מפרוטקשן ומאלימות אז מי צריך מדינה כזו? ואלה שני הנושאים שרציתי לדבר עליהם היום בפודקאסט הזה אז תודה רבה לכל מי שהצטרף לפרק הראשון ואני מקווה שנתראה בפרק הבא שבו כל הבעיות הטכניות ייפתרו תודה וזהו בינתיים